אנחנו בשגרת מלחמה שוחקת ומאתגרת לצבא וגם בעורף. כדי לחזק את החוסן הנפשי ואולי למצוא כמה שעות של שקט, יצאנו לטבול בעין קדם, חוף קסום ופיראי עם נביעות של מים חמים בים המלח. בעבר הלא רחוק, נביעות המים החמים של עין קדם היו די סודיות והיה קשה למצוא אותן. היום הן מלאות בלכלוך וטינופת, וכדי ליהנות מהטבילה האיכותית בחיק הטבע, אנחנו חייבים לנקות את החוף. עין קדם הוא מקום מדהים, אנחנו במים רותחים, קשה לראות את זה. ממש כיף. אנחנו ממש על קו החוף של ים המלח, במעיינות חמים. מה יותר טוב מזה לנפש? וגם חינם. כן, זה בדיוק הטמפרטורה המדהימה. גל קר, גל חם, הזוי. אני ממליץ לכל המפונים במלונות בים המלח לקפוץ לבקר כאן, זה משהו. כאן נשלם בשביל להירגע.